Between 1943 and 1947, four kibbutzim were established in Gush Etzion, the Etzion Bloc, on land purchased by the Jewish National Fund and private Jewish businessmen. Located on the road between Jerusalem and Hebron, these new farming communities served to bolster Jerusalem from the south. חיינו באמת בשלום עם שכנינו הערבים. אנחנו היינו באים לבקר אותם, הם היו באים לבקר אותנו. היינו אפילו נוסעים באוטובוס ערבי שהיה יוצא משער יפו לחברון, היינו יורדים באמצע הדרך. On November 29, 1947, the United Nations voted that with the termination of the British mandate, Palestine would be partitioned between its Arab and Jewish residents. The Etzion Bloc fell within the borders of the proposed Arab state. The very next day, local Arab militants began attacking Jewish settlements, including the Etzion Bloc. היא למנוע את הקמת מדינת ישראל. והסוכנות בן גוריון כנראה חזו לעתיד שוודאי תפרוץ מלחמה במשך הזמן, וירושלים צריכה להיות גם מאובטחת מצד דרום. At dawn on January 14, 1948, hundreds of Arabs under the command of Abd al-Qadir Husseini attacked the Etzion Bloc communities. It's the largest battle yet in Israel's War of Independence. בשעות אחר הצהריים החליטה המפקדה לצאת להתקפת נגד. עם מקלע או שניים שהיו להם, על מאות. זה מחלקה קטנה כזאת. כל האספסוף הזה התפזר. למחרת בא הצבא הבריטי לאסוף את הגוויות שלהם, אמרו שהיו להם כ-100 הרוגים. אי אפשר היה להפחיד אותם. היינו אומרים מסוכן מדי, אבל לפחוד, לחשוש. While they succeed in defending the Etzion Bloc, the Jewish fighters find themselves dangerously low on ammunition and without medical supplies to treat the wounded. אין ספק, הידיעות שהגיעו מכפר עציון היו מאוד קשות, והצורך במתן עזרה היה בהחלט אקוטי. Husseini's men control the only road into the block. The Haganah decides to send former Etzion Bloc commander Dani Mas with reinforcements by foot to Kfar Etzion to replenish its arsenal and medical supplies. 40 men are recruited. קיבלנו הודעה, אני לא זוכר את הפרטים, שאנחנו נוסעים לכפר עציון. זה לקח כמה שעות ההתארגנות וכדומה. פה ושם ביקשו אחד מהשני, אם לא יחזור למסור דרישת שלום וכך הלאה, מה שמקובל במקרים כאלה. אין דבר כזה שאתה יוצא לפעולה צבאית, לפעולה מלחמתית, ולא חושב על אפשרות שתפגע. זה לא היה מצב מיוחד במינו שבו חשבו שלא חוזרים. לא. להפך. כולם, כולל אני, היה ברור שבעוצמת אש כמו שאנחנו נסענו איתנו, אנחנו נפרוץ כל ניסיון לחסום אותם. The first attempt to reach the Etzion Bloc via Jerusalem fails. The forces decide to approach the block from another direction, this time from the west, despite the fact that this route is 17 miles long and passes by several Arab villages. הגענו למסקנה שהדרך מהרטוב היא הרבה יותר נוחה והרבה יותר פשוטה, והיא גם הייתה הרבה יותר מוכרת לנו. זה היה אמור להיות מסלול של בין 7 ל-8 שעות. Departure is scheduled for 9 p.m., but the unit is delayed awaiting the delivery of weapons. As they prepare to leave, Dani Mas discovers that there are not enough rifles for two of his soldiers and orders them to stay behind. הם ניסו להתווכח, ובסוף הכריעו את הוויכוח בפקודה. Only at 11:15 p.m. is the unit finally ready to leave. There's a danger they will not be able to reach their objective under cover of darkness. רצו לצאת, אמרתי, דני, השעה מאוחרת. המטרה שלכם והמסלול נעשה ארוך יותר. בואו נדחה את זה למחר, תצאו בשעה 8.
אפילו כשמחשיך כבר, ותגיעו לגוש, זה כמו בחושך, לא באור. ברגע שנגמר הלילה, ומספיק מספר קטן מאוד של צלפים שאנחנו יכולים לזוז. אמרתי לדני, אתה יודע מה, אתה נמצא בשטח השיפוט שלי, אני פוקד עליך, להישאר הלילה פה. התחיל לצחוק, אמר לי, בכוח תוכל להחזיק אותי. הוא פחד לגורלו של כפר עציון, והוא אמר בליבו, יכבשו מחר ביום, יהרסו את כפר עציון וירצחו את התושבים, ומה אני אגיד? שבתשע, עם הנשק שהיה לי, לא יכולתי להגיע לכפר עציון? ראיתי שעם הבחור הזה אני לא אוכל לצאת ראש, וחבל על כל דקה מיותרת. יצאו 38 בחורים, והם הלכו. תניתי בעשירייה האחרונה. הליכה הייתה לא קלה, בגלל המשקל. באחד הקטעים בדרך, אני החלקתי על אבן או סלע ונקעה לי הרגל הימנית. ניגש אליי דוד צרבנר, הוא היה חובש, וניסה עם שני משולשים לקשור את הקרסול לנעל. אז דני החליט שזהו זה. ואמר לי לקחת אותו, קרא לי אליו ואמר, אתה תיקח את הבחור הזה והזה חזרה. התגובה שלי הייתה, למה דווקא אני, במילים אחרות, אבל למה דווקא אני? אז הוא הסביר לי, כי זו תקודה. האמת היא שפחדתי. אני חושב שגם האחרים פחדו, גם אורי וגם ישראל, אבל אני פחדתי. כי הרגשתי יותר בטוח עם הקבוצה, עם המחלקה. אורי גביש ומשה חזן, יחד איתי, אנחנו חזרנו להרטוב. המחלקה למעשה דאגה יותר לנו מאשר לעצמה. באותו לילה, אני, חצי הלילה, אני שמרתי וחיכיתי להם שיבואו. לקחתי כמה אנשים והלכנו לקראתם איזה כמה קילומטרים. אני כל הלילה הוטטתי להם פרוז'קטור לכיוון המערב כדי שתהיה להם אוריינטציה לאן לבוא. וכבר העיר הבוקר, ועדיין חיכינו להם, וחיכינו וחיכינו, ולא כלום. אני הרכבתי את האוזניות, ואני שומע צהלות שמחה בערבית. דבחנאהם, מטלנאהם, הרגנו אותם, שחטנו אותם, ערפנו אותם. יליל, יליל, זה, ומברוק, וברכות, ומדווחים למפקדה. אז אני יורד למטה, מפקד המחוז, אני אומר לו, תשמע, מה שהוא קורה באזור הזה, בתפג'ר, בגוש עציון, בשעה כזאת, מה קורה שם? הם צוהלים שנהרגו, הם הורגו לנו שם, אומרים עשרות, עשרות. אוי ואבוי, אומר, אני פוחד שזה המחלקה של הסטודנטים שלנו. אף אחד לא ידע בדיוק מי נהרג, כמה נהרגו, כולם, חלק. יצאנו במטוס, כאשר הגענו לסביבות הכפר הערבי סורית, ראינו ריכוז גדול של, גם של אנשים וגם של כלי רכב. חקנו מעל השטח והבחנו באופן מוחלט במספר די גדול של אמבולנסים של הצבא הבריטי שכנראה הובא למקום, והבנו שקרה משהו למחלקה. Piecing events together from the testimony of Arab witnesses, it seems that the platoon encountered two Arab women gathering wood at daybreak and decided to let them go. The women returned to their village and raised the alarm. Just a few miles from the Etzion Bloc, Arab forces surrounded the 35 Jewish fighters. שאלו אל אחר, דבר ראשון הם התבצרו בצורת קשת מסביב לגבעה. כל יום בחמש מתי אחד, הם תוודי הלק, גר, וקעדו. כשגלי אבנים משמשים להם עמדות. הערבים
הערבים התקיפו אותם תחילה מצד דרום. אני זוכר ששמענו כמה יריות בודדות מרחוק מאוד, שזה לא היה יוצא דופן. תגבורת זאת באה מהכפרים. את המחלקה הזו מסיבה כלשהי, אולי מפני שדני נפגע ראשון, בין הראשונים, המחלקה התפרקה ליותר מקבוצה אחת. הקרב נמשך משעות הבוקר עד לארבעה. עם ערב הנותרים, 10-11 איש, ניסו לנטוש את הגבעה ולסגת לכיוון הרטוב. אולם בטרם הפסיקו לרדת, נפגעו ונהרגו. אחד השכם, שייח אברהים קראו לו מג'אבה, שהוא בעצמו השתתף בקרב נגד הלמדי. אם נגזר עליי למות, הוא אומר, אני מעדיף למות כמו שמתי גבורים אלו. למה? מפני שגם כשנגמרה להם התחמושת, הם עוד ניסו להגן על עצמם באבנים, כי מצאו כמה הרוגים עם אבנים בידיים. When British Police Superintendent Hamish Dugan arrived from Hebron after the battle, he gathered the 35 bodies and brought them for burial in Kfar Etzion. הגיע דוג'ן לכפר עציון ושאל את אנשי כפר עציון אם הם מוכנים לקבור 35 גוויות שנפלו בשטח. שני חברי כפר עציון עולים על המכוניות, רואים מה שמתרחש כאן, אחד כמעט מתעלף, יורדים למטה, אנחנו לא בשביל הלב שלנו. אז אמרתי, אני עולה, לקחתי עוד חבר אחד, אני אוריד אותם. רק ביקשתי דבר אחד, שיחבו את כל האורות, שיהיה חושך. פירקנו את המשאית וסידרנו את הגופות בבית הכנסת, וניסינו, היו חלקים מפוזרים, ידיים, רגליים, ראש אחד. הבינונו את מצבנו האמיתי, והבינונו מה צפוי לנו כשהם ינצחו אותנו. ראינו באיזה מצב הביאו אותנו. זאת אבל זה משהו היום בנורא. כמעט כל הלילה ניסינו להתאים אותם, ואחרי זה צריך להכין אותם ללוויה. אנחנו קיבלנו רשות מהבריטים לנסוע להלוויה. אז נתנו לנו טנדרים, ובטנדרים אנחנו ישבנו על ארגזים. אבל הבריטים לא ידעו שבארגזים היה שם נשק וציוד בשביל הגוש. זה באופן לגלי העברנו את הדברים האלה. לאחר מכן יצא מסע הלוויה לבית הקברות. עמדה כאן מחלקה של החברים שלהם מיחידות הפלמ"ח והחיש, וירו אלומות אש. המחלקה הזאת, לולא הייתה נהרגת, נרצחת, מתוכה היית מוצא ראש ממשלה, שר חוץ, ראש כנסת, רמטכ"ל, את הכל הייתה בקבוצה הזאת של 35 איש, אבדה נוראה.